שלמה לוחם בני אומתי, בחדן רבה בתפקון ביוחון מדרי, בדאחור זאת תונה עם כובשו את ליהיבי, המה שבתפקח פעודה לחדיה ופסיכה וסלמת. אז יהיה בתשריין, עדיו לך, לילה פסת אילה בוד, עסקת דבורך. עסקת דבורך, רבה דוקול הדניה, איפשע מופלכת ברבה מלאטה. אינה רבה גאיה, נשקי בקרי, מודי למנית עסקת דבורך. לך בין ג'ובן אחמסייתי את גאני, תחמנייתיין לשקלתן מן אופקיתה וקדי שחרת שמיתונו. פונאיה יני ג'וב דהבו קרא אילה, אך מותחרי פעולול, אהה מנאי אילה, מופלכה פרבה מלאטה גודניה, ושמה זאת או בסורה כי מפלכי מנדיאנה פרישה, אך חזמתה. יניחה קנשתה כי תעלי לה בי נחירה. ואהה אך קנשתה כי פשע תליטה בנחירה, מרחזי גאורתה. ג'רגת קאפ ודלת, פפליון, וג'רגת עשרי תרה, אהל עשרי תלה. בתחזית לה דחילה חזמתה, והיה נשנקה את תליבות. ינחה טופה על קסה. ינקרויאתי על פאטה ינעידי. ינחנה על לחתת עידי ואקלה ושרקה. אינה בוט עסקתה ינחלקתה, ינחלקה. כולה נעיד מנה יועיליך גגלה. ינסיאגה. ינפנס ימרי לפלישן אינגסנאי. כי פייש קריחה ינחורדיה לארזבנת חפולן מנדי, עד פייש אומן דין טירה, עד חפרסופת במחה ילה אה איסקתה על אידה, מדו ילה תילה גוחה גיגלה, יני גוחה סייגה סירה, אילה בקאנון. וחד שפשע, אהון אילה מרדו קאנון, יני אונש תילה מחייב אידה וסקתה, אהון אילה מרדו קאנון דו סייגה, תילה חורדיה חברואן דו מנדי. ולמה עשית פעלת לבדה? ולמה עשית שעמת לאו קאנון? עסקתה, ינחלקתה, לאחציקה בורחה, ינזוואגה, יני גברה, כי פשע מופלכתה. אינה אופקה כהנותה, ין מלכותה. עסקת דבורך אילה נשן כתחובה, את בסיירה לגורה ובכתה עודה לה. וכפשע מחיתה, ין לבשתה, בעידת סמאלה, ין יצ'פלה, לגיבת לבה. לך מחזו ילה סיירת דגורה ובכתה, וויה מן לבה, וכי הו ימחיתה בסופה דביל סופה סורתה וגורתה. אך תמרנה את חוורידה מן לבה סירה לבדה הסופה. מחזו ילת אה חובה, המה שאילה סירה בלבה, ותכולך מן גורה ובכתה, אינה עסקתה את כהנותה, ומלכותה כפשע מחיתה בעידת ימנה. סבב, כולך מן כהנה, ין מלכה אילי רעיה ין מדברנה, יני תגברנה. מלכה אך מלכותה ארענתה, וכהנה אך מלכותה רוחנתה. ואופ כתבה קדישה בקראיה וכבוד בריחותה, את ימינה בוטחתך כהנה ומלכה במחיינה ביבנה בוריקתה ובריחותה כעתרה ינקבנוני ארעניה ורוחניה. ינבדי עידת ימנה. חק מגיה כי פשע ומופלכתה אך חתמה, יני אך מוהר.
אם את חדה נשא דרוחה אגרתה, חקדוחינה איפשע וחתמתה באיסקתה. בקראים חיוקתה ואין תשעיתה, אתרבה מן מלכה וכאנה. אם את שדריבה, חדה אגרתה, כי חתמי ועלה באיסקתה. וגאיך איסקתה כי פשע ומופלכתה, אך נשם קד סחדותה. בקראיך גו אורתה, גובריתה, פליון למה תוחד, ג'רגית חמש עשר, הל עשרי שווה. דאחי איסקתה בוויילה סחדותה, על בטנה את תמר מן חמיאנה. עוד מסי קארי לגו אורתה, אך תמרי, פליונט למה תוחד, ג'רגית חמש עשר, הל עשרי שווה. כתות אליי. דחי לוויה איסקתה, סהדותה בוטנה תמר מן חמיאנו. ין דחי איסקתת מלכה, את מסראיה, בוויה לסהדותה, את יוסף, פישי לרשימה, משתעלנה, ין תגברנה את אטרה, את מסר, בית מלכה. אייב חזיתו נגו ורטה מדרגו בריתה מן ג'רגית ארפיכה הל ארפיכמשה ורבה סהדויה תכיני אהה אילה מנהיית איסקתה גברה ינק מלכה ינק כהנה ואחת אתלן עדת קט מנבר הקיית אמר חשרה ינק כמה מן מטלה אמאי ין חכימה. אידיו בית אברה נוכנחה, שערה סודה נרבה, מסך מפלחך לאופקיה לסורה, מלפחלה, ואיפישה לכתיבה, בית מר יוסף חננישו, מטרפוליטה את עירק. אבא נתבה לאסקולאיה עם מקריבה לו, בוט לשענה ובוט תשעיתה, ובוט משיכה יותה, יענה תלמידה, טליבה ומנה קט מעלו פלו שערה. אבן כתיבו ואו שערה קדיו, ואנה שקלתו ון מן מנחה ארכת יעקב יונן יובל. אינה פשטה לכתותה בית עידה את מור יוסף חנניש ומטרפוליטת עירק. מרלה, תלה חזיה לקטטה, שולחתה ובחפייתה. מרה צ'טה ודבטה, יחנם ערבטה. חאוימה בצזוננך, ובכאותרה מחלנך. חדכה לי זה פייבנך, קד שוית לגוקנך. קטטה מרה קטלה, יא חורי קראולאלה אתלי לבית החג'וואלה מליטה חוטת בושאלה אתלי גובית הנוויני כולי פרי שכיני לבה ימג'ול לזוויני בזוזת דוסטי חייני את חורי לחשיכה חושמה חניכה ניכה תאז'י פומו הפתיחה, חייר דדן ווריחה. תאלה פנדה נשיאלה, אימן תאז'י חזיאלה. וילם חיה פיננה, אך שתפארק לגענה. אופ אינדן וגורז'נה, תאז'י לברילה מנה. חנק לה קמטרה תקנה, וניסן גלדם זובנה. והביתון רבה רבה בסימה, מתליהיבי בטפקן ביוחון חגכי תשאו עד בתיילה, סלמת וחדיה וחובנה המשה, והביתון רבה בסימה, אכתון, ואתליהיבי מן אלה הקט מסבויה ונחייה לאוכון, והביתון בסימה רבה. סופר.